שלום לכולם, מה העניינים? היום אנחנו הולכים לדבר על מקום שטיילנו בו באחרונה, מקום שאנחנו מאוד אוהבים, ים המלח. אבל לפני שאנחנו מתחילים, רצינו לספר לכם שב-25 ליולי מתחיל ה-Free 5-Day Hebrew Challenge, אתגר 5 ימים בעברית. אז במשך 5 ימים אנחנו נתרגל יחד עברית ונעבוד על כל הכישורים בעברית, קריאה, הקשבה, כתיבה, דיבור, אוצר מילים, בניית משפטים, ונעבוד כולנו ביחד ויהיה ממש כיף. אז אנחנו מזמינים אתכם להירשם לאתגר, זה חינם לגמרי, אז תירשמו למטה, בקישור. טוב, אז אלזה, איך הגענו לים המלח? למה, מה הסיפור? מה קרה? האמת שזה סיפור מצחיק, אבל קודם כל צריך להגיד שאנחנו מאוד אוהבים את ים המלח, אנחנו נוסעים לשם כמה פעמים בשנה? פעם בשנה לפחות, אנחנו מאוד אוהבים לבקר שם. אבל הפעם זה היה סיפור קצת מצחיק, היינו אמורים לנסוע עם חברים שלי מצרפת, ואתה רוצה לספר מה קרה? כן, קלאסי, מקווה שאני לא מעליב אף אחד מצרפת, אבל קלאסי לצרפתים, הם הלכו לים בתל אביב, הים התיכון, נרדמו לשעתיים על החוף, אז נשרפו לגמרי בכל הגוף. בשמש, נשרפו בשמש. והדבר האחרון שאתה רוצה אחרי שנשרפת בשמש, זה להיכנס לים המלח, שהוא מאוד מלוח, לא נעים על כוויות. הבעיה הייתה שכבר הזמנו מקומות לים המלח, והיה מאוחר מדי לבטל, אז אמרנו, טוב, ניסע רק שנינו, והם יבואו איתנו פעם אחרת, אז שימו לב, שמש בישראל, להיזהר. אז קיצור, נסענו לים המלח באמצע השבוע, שזה ממש ממש מומלץ. אם אתם יכולים, אם אתם מגיעים לארץ, תנסו לטייל באמצע השבוע ולא בסופש, כי בסופש יש מלא אנשים. אז בואו נדבר רגע על ים המלח. מה זה ים המלח? מה מיוחד בו? מה מיוחד בו? אוקיי, אז ים המלח כשמו כן הוא, ים מאוד מלוח. הריכוז של המלח הוא בערך פי 10 מהים הרגיל, 34%, ובגלל שריכוז המלחים מאוד מאוד גבוה, אז אנחנו ממש צפים על המים. אפילו אני, שבבריכה רגילה, אני פשוט שוקע, בים המלח אני צף כמו חתיכת עץ על המים, אז זה נורא נחמד. אפשר גם לקרוא עיתון במים, פשוט לשכב על המים ולקרוא עיתון. חוץ מזה, זה המקום הכי נמוך, חשבו, עד 2019, שזה המקום הכי נמוך בעולם. זה לא? אבל אז מצאו איזה מקום באנטארקטיקה, אבל הוא מכוסה בקרח. אז בואו לא נהיה קטנונים. נגיד שעדיין זה המקום הכי נמוך בעולם, בטח בישראל. זה מתחת לגובה פני הים, מינוס 436.1 סנטימטר. וזה מקום שהוא גם מאוד בריא להיות בו, גם כי הקרינה של השמש פחות חזקה, אז אפשר לשהות יותר זמן בשמש. כן, שמעתי על זה, זה משהו קצת מוזר, כי בעצם ממש ממש חם שם. כן. זה אזור ממש חם, אבל השמש פחות מסוכנת. נכון, וגם יש לנו את כל המינרלים שנמצאים בים עצמו, שהם גם נחשבים בריאים לגוף, לנשימה. במיוחד שיש לך מחלת עור, לא? כן, אז יש אנשים מכל העולם שיש להם מחלות עור שבאים במיוחד לים המלח, וגם השמש וגם המים עוזרים להם במחלות שלהם. הרבה פעמים שומעים שבעצם ים המלח נעלם לאט לאט. נכון, נכון. מבחינה טבעית, ים המלח מקבל את המקור מים שלו גם מנהר הירדן, וגם מכל מיני מקורות מים שמגיעים מירדן וסוריה. מה שקרה, בגלל הריבוי אוכלוסין, על כל המקורות של המים הקימו סכרים. למשל בישראל יש לנו את סכר דגניה, שגורם לכך שכל המים של הירדן יישארו בכנרת, ואותו דבר עשו גם בירדן וגם בסוריה. אז מה שקורה, כל המים שהיו אמורים לזרום
לירדן, ואחר כך להגיע דרומית לים המלח, פשוט לא מגיעים. זה כמו בריכה שפשוט סגרת לה את הברז, לאט לאט הבריכה תתייבש. זה דבר ראשון. זה דבר ראשון, והדבר השני, זה המפעלים של ים המלח, גם בצד הישראלי וגם בצד הירדני, הם שואבים את המים כדי להפיק מהם את כל המינרלים, כמו אשלג, מגנזיום, ברום, אז זאת הסיבה השנייה, ובאמת ים המלח כל שנה מאבד לפחות מטר בגובה שלו, ממש אפשר לראות את זה בעין, וזה גורם לכל מיני תופעות מאוד בעייתיות, שמביאות לכך שגם חופים נסגרים, ואי אפשר ללכת לחופים האלה. כן, כי יש בולענים. כן, אז אני אסביר מה זה בולענים. בולען זה מעין בור ענק כזה שנפער באדמה. איך זה קורה? זה מאוד פשוט. האדמה בים המלח היא אדמה מלוכה, אוקיי? כשהים נסוג אחורה, אז גם המים שמתחת לאדמה שאנחנו לא רואים הם גם נסוגים. במקום המים האלה מחלחלים כל מיני מי גשמים, מי מעיינות, ולאט לאט, מה קורה שאנחנו מערבבים מלח עם מים מתוקים? המלח נמס. נמס. אז כשהמלח נמס, אין מה שמחזיק את הקרקע, ופשוט נוצרים בורות ענקיים. בגללם יש חופים שהיו חופים מדהימים, כמו למשל החוף של עין גדי, וזה כואב הלב. היום החוף של עין גדי הוא חוף נטוש, לגמרי אי אפשר להיות בו, ועוד בכל מיני מקומות אחרים. זה קורה בצפון ים המלח. אבל זה מאוד מסוכן, כי לא רואים את זה בעצם. אתה יכול ללכת ואתה לא רואה את זה, נכון, ואז אתה יכול ליפול. בבת אחת, אז יש כל מיני שלטים, זהירות בולענים, על מקומות שאסור להיכנס אליהם, כי יכול להיות שאתם תלכו ופתאום אתם תיעלמו. אם אתם הולכים לים המלח, צריך להיזהר, צריך להסתכל אם יש עוד אנשים כבר שם, ולא ללכת לא ללכת סתם, ללכת עם מישהו שמכיר, או פשוט ללכת לחוף מוכרז. בצד הדרומי של ים המלח, בצד הדרומי, אין את הבעיה של הבולענים. אין בעיה של בולענים בכלל? זה קצת מורכב, כי בצד הדרומי יש בעיה הפוכה. בצד הדרומי נמצאים המפעלים, הם מאדים את המים, וכל הזמן שמאדים את המים, המלח עצמו נשאר למטה בקרקעית. אז בואו נגיד אותו דבר, בואו ניקח כוס, ואני אוסיף לכוס, אז בואו עוד כפית מלח, עוד כפית מלח, עוד כפית מלח, מה יקרה למים בכוס? המפלס עולה. המפלס עולה, אז זאת בעיה הפוכה בצד הדרומי, שהמפלס כל הזמן עולה, ואז זה מעמיד בסכנה את המלונות, שפשוט זה יציף את המלונות, אז מה שעושים, קוצרים את המלח בצד אחד, ואחר כך המטרה היא להעביר אותו שוב לצד הצפוני. בעצם היום צריך להגיד, בגלל ההתייבשות של ים המלח, יש התנתקות בין הצד הדרומי לצד הצפוני, ויש רק תעלה שמפעלי ים המלח שמזרימים את המים מהצד הצפוני לצד הדרומי. והיום אין פתרונות לבעיה הזאת? אז כרגע לא, הרבה שנים מדברים על כל מיני דברים. כרגע הפתרון המרכזי שמדברים עליו הוא התפלה של מי ים בעצם בים סוף, על הגבול בין ירדן וישראל. התפלה זה כשלוקחים מים מלוחים מהים והופכים אותם למים מתוקים. נכון, בדיוק. אז בתוצר הזה יש דבר שנקרא תמלחת. זה הרקז של המים המלוחים. אותו רוצים להזרים משם לים המלח, וגם על הדרך ככה ליצור חשמל בגלל הפרשי גבהים, אבל לא ברור מה ההשפעות הסביבתיות של זה, וכרגע זה עדיין לא קורה, אז כרגע תכלס עדיין המפלס ממשיך לרדת כל שנה. אוקיי, טוב, יש לך עוד משהו? אולי נדבר על דברים קצת יותר חיוביים. כן, נדבר, מה עושים? מה עשינו? אנחנו נספר לכם מה עשינו כשהיינו בים המלח, אז בעצם היינו יומיים, ישנו לילה אחד. איפה ישנו? תספרי. ישנו בחאן עין גדי, אז עין גדי זה קיבוץ מאוד יפה, מאוד מומלץ ללכת לבקר, כי בעצם זה גן בוטני.
הם אומרים שזה הגן הבוטני היחיד בעולם שיש אנשים שגרים בתוך הגן. כן, מישהי אמרה לנו את זה שם, לא יודעים אם זה נכון. אבל בכל מקרה זה קיבוץ מדהים, יש צמחים מטורפים, וממש ממש יפה להסתובב בקיבוץ. והחאן בעצם קצת לפני הקיבוץ. איך ישנים שם בחאן? מה עושים שם? אז מין אוהלים גדולים, חושות, ככה קוראים לזה. זה מאוד בסיסי, ישנים על מזרונים. זה שירותים משותפים, אבל ממש כן, מקום ממש חמוד. ממש חמוד, יש גם נוף מדהים על הים. כן, נוף ממש יפה. וחוץ מזה, מה עוד עושים בים המלח בסביבה שם? ים המלח. קודם כל הלכנו לים המלח, אבל עשינו משהו ממש מגניב, שהלכנו למעיינות החמים של ים המלח, אז זה ממש צמוד לים. יש נביעות מים חמים, וממש כיף להיות שם בשעות בשקיעה או בשעות הערב, כי בעצם במהלך היום ממש חם. אם אתם רוצים ללכת, תלכו עם מישהו מקומי שמכיר ויודע את הדרך, במיוחד אם אתם הולכים בחושך, כי זה לא כזה פשוט למצוא, אבל זה ממש יפה ומגניב להיכנס בלילה ככה למים חמים. ומה עשינו למחרת? למחרת הלכנו לטייל בשמורת עין גדי. יש הרבה מסלולים שאפשר לטייל בהם באזור. השניים בעצם אני חושב הכי מוכרים, הם חלק משמורת עין גדי, זה נחל דוד ונחל ערוגות, ופה יש לנו טיפ נוסף לתת לכם. חוץ מלטייל באמצע שבוע, שווה להתחיל את המסלולים כמה שיותר מוקדם. השמורה בדרך כלל נפתחת ב8, אפשר להסתכל באתר, וככל שתתחילו יותר מוקדם, ככה תהיו יותר לבד במסלול. אנחנו התחלנו מוקדם, והיינו ממש לבד. אנחנו טיילנו בנחל ערוגות, שזה בעצם מעין נווה מדבר, מים מתוקים באמצע המדבר, עם הרבה צמחייה, חיות, וגם מים מאוד נעימים שאפשר להיכנס אליהם, לא קרים ולא חמים. כן. זה מושלם. היה מושלם, מושלם. וגם לגבי מה שאמרת, אז עדיף להתחיל מוקדם גם בגלל החום. כן, גם נכון, גם בגלל החום וגם שלא יהיה הרבה אנשים. זה באמת וואו, אתם באמצע המדבר ויש מפל מטורף. כן, זה כיף גדול. ואפשר להיכנס למים, וזה ממש ממש כיף, ממש מומלץ אם אתם מגיעים לאזור. ומה עוד עשינו? אחר כך עשינו טיול ממש כיפי. אחר כך הלכנו לקיבוץ עין גדי, אכלנו שם במסעדה, ואחר כך הלכנו לספה. כן. יש בעין גדי ספה ועשינו מסאז', ויש שם גם בריכת מי מלח, כאילו מים מים המלח, וזהו. כן, היה חופשה בסבבה. כן, היה ממש ממש כיף. אז תספרו לנו אם הייתם בים המלח, מה עשיתם, מה חשבתם, נשמח לדעת. ואנחנו מזמינים אתכם להירשם לאתגר שלנו שמתחיל בסוף החודש, ב-25 ליולי, אז תירשמו. זה חינם. זה חינם, ונתראה שם, ונתראה בסרטון הבא. ביי. ביי.